יהי רצון. ברוך תהיה, ברוך הבא כבוד הרב. שיעור לתבואת האימא, שמחה בת מרים. שמחה בת מרים. אבא מיכאל בן סעדיה. מי יראה את המשיח? זו שאלה חזקה, לא? מי יזכה לראות, לראות בביאת המשיח? תזכנו בעזרת השם, ברחמים תגידו אמן. אני אקריא לכם את הזוהר הקדוש. אומר רבנו הזוהר הקדוש, רבי שמעון ברוך הוא. למה? כי אנחנו צריכים כל הזמן, כל שיעור להזכיר את הגאולה. כל הזמן, לא מדברים רק על גאולה, אבל חייב להזכיר את זה. ככה, אני מאז שמרת תורה, כל הזמן להזכיר את זה, למה? שאנחנו לא נשכח, כי רבי אהרן אתה כותב, אומר שאם בן אדם שוכח מהגאולה, אז חס ושלום זה העיקר הקטרוג שיש עליו. לפעמים האדם סובל, למה האדם יש לו הרבה צרות? כי הוא לא שוכח, לא זוכר את הגאולה. אז הקדוש ברוך הוא מקשה עליו את הגלות, בשביל שיזכור ש... יא חביבי, אתה עדיין בגלות. תזכור שצריך לבקש גאולה. אתה עדיין אנחנו זקוקים... שמשיח צדקנו יבוא ויגאל אותנו ברחמים בעזרת השם. אז אומר הזוהר הקדוש, אומר הרב ככה, אני אגיד לכם מה אומר הזוהר. אומר רבי חייא, אבא אזיל לגבי רבי אלעזר. אומר רשב"י שרבי חייא היה הולך אצל רבי אלעזר. מה, אז תגיד משהו? מה אומר כבודו? כן, כתוב, נכון, השבת. אשרי, תהיה בריא, השם ישמור אותך. אז אומר רבי חייא היה הולך אצל רבי אלעזר אשכחי דאבא יתיב לגבי דרבי יוסי ברבי שמעון בן לקוניה חמוי. אומר רשב"י הקדוש, רבי חייא הלך לרב שלו רבי אלעזר, אדם שהוא חכם הולך לשמוע שיעור מהרב שלו. לא אומר אני נשאר בבית, אדם צריך להידבק בחכמים, להידבק בחכמים, כמו שכתוב בספרים הקדושים. אומר שאינו דומה אדם ששומע מוסר מפי ירא שמיים לאדם שלומד בספר. ודאי שיש מעלה ללמוד בספר, אבל יותר גבוה כאשר אדם שומע, כאשר אדם שומע את הדברים זה יותר מתחדד בליבו. אז הוא אומר, אשכרה יש גם ספר ביאור הליקוטים, אז הוא אומר שתורה שבעל פה זה חכמי ישראל שבאותו הדור שמדברים שעורד דברי מוסר והתעוררות והלכות, זה תורה שבעל פה. הוא אומר כל ספר שנכתב מרגע שאותו צדיק הוא נפטר, זה נהפך להיות תורה שבכתב. ככה אומר הספר ביאור הליקוטים. מרגע שהוא נפטר, הצדיק הזה זה כבר תורה שבכתב. תורה, עיקר תורה שבעל פה שבכל דור זה דווקא החכמים והצדיקים שרעים שבאותו דור. ככה הוא כותב. זה תורה שבעל פה. תורה שבעל פה זה התורה שהחכמים מביאים לאותו הדור, לניסיונות של אותו הדור, לכלים של אותו הדור. לכן צריך תמיד להידבק גם בתורה שבכתב. שכל רבותינו הקדושים עליהם השלום, וגם בתורה שבעל פה של רבותינו שחיים. אז הוא אומר, הזוהר הקדוש, רבי חייא הלך לרבי אלעזר, אתה רואה גם רבי חייא צריך ללכת לשמוע תורה. גם הוא הלך. הלך לרבי אלעזר, אשכחי דאבא יתיב לגבי דרבי יוסי ברבי שמעון. מצא אותו שהיה יושב אצל רבי יוסי חמיב. רבי אלעזר, אב של רבי חייא, היה נמצא אצל רבי יוסי חמיב. עד לזקיף רשע, אומר הזוהר הקדוש, כשזקף רבי אלעזר ראשו, ראה את רבי חייא. כן? רבי אלעזר, תראה מה זה, פה אתה רואה איזה דבקות בקדוש ברוך הוא עליהם לתנאים, לאמוראים. אומר רבי אלעזר, היה צריך להרים את הראש בשביל לראות אותו. מה זה להרים את הראש? באדם היום אתה נכנס לחדר, אתה קולט כל מי שרואה אותו, לא? אומר, הוא היה צריך להרים את הראש רבי אלעזר בשביל לראות את רבי חייא, כשזקף את עיניו. כמו שמרן רבנו עובדיה יוסף היה מספרים שראש הממשלה בא אליו, יש תמונה שכל הפמלה שלו נמצאת והוא בספר לומד, ואמרו לראש הממשלה בוא נבקש ממנו, בוא נבקש ממנו שיתעורר מהספר. אמר להם אני רוצה ליהנות, להמשיך לראות איך זה, איך באמת מה שמספרים קורה בפועל מול העיניים שלי. וככה רבע שעה הוא חיכה עם כל הפמלה שלו. לכן זה הזמן גם כן ביקש מן הרב הקודם להזכיר כמה רבותיי אנחנו צריכים לתמוך בתנועה של רבנו עובדיה יוסף. זה לא קשור לפוליטיקה, זה קשור לרצון השם. צריך לתמוך במה שרבותינו גדולי ישראל אומרים לנו. בעזרת השם, הנה מי שומע אותנו גם בשידורים, רבותיי.
בעזרת השם, מי שומע אותנו באמת? נכון, נכון, מי שומע אותנו? כל מי שומע אותנו גם בשידורים, מצווה שיתרום לבית כנסת מוסיוף, יש פה אנשים, ישומעים אותנו גם בשידורים, בחוץ לארץ אמרו לשומעים אותנו. מי שיכול באמת להרים פה תרומה לבית כנסת, אנשים, כל האנשים פה לומדים תורה, צריך שיהיה להם כמו, איך, אה? כמו בתי כנסיות של ספרא צריך שיהיה פה. מה, פה זה לא, פה זה לא, באמת צריך שיהיה פה מרופד. מה לבא שלו? נכון, צריך שיהיה פה הכל מרופד, אנשים, כל האנשים פה לומדים תורה, זה לא מלכה בערבית בערך התשעה. בעזרת השם. אז הוא אומר, לכן זה חשוב מאוד לתמוך בתנועת ש"ס, שאנשים, באמת, הרב עובדיה, עליו השלום, אמר, מה אכפת לך, תהיה שותף איתי. אתה שם בקלפי ש"ס, אתה נהיה שותף עם הרב עובדיה בכל מה שהם עשו, עושים ויעשו. במקוואות, בבתי כנסיות, בכל מה שהוא עשה, אתה בעצם שותף איתו. אז הוא אומר, עד דזק יפרשך אמר לי לרבי חייא, כאשר הוא הרים את הראש שלא ראה את רבי חייא. אמר לו, ביום ההוא יהיה ישראל שלישייה למצרים. בקיצור, ממשיך רבי חייא, רבי אלעזר מלמד רבי חייא סוד, אומר לו, בוא תשמע, מי יזכה להיות בביאת משיח צדקנו. אומר לו רבי אלעזר, על עינון חסידין, אומר על אותם, כבר כבודו לשמוע אותך, רק אני אסיים את הזוהר, על אותם חסידים שבהם שחזרו בתשובה, שהם יישארו לעבוד לישראל ולמלך המשיח. פירוש, מחילה כבודו, פשוט אני... נכון, בטח, ודאי. הוא אומר, פירוש המלכים שהם חסידי אומות העולם, הם יעסקו בגדולי בניך. וברוב כן, אז הוא אומר פה, הרבי חייא הקדוש, הוא אומר, מי יזכה להישאר בזמן שיבוא משיח צדקנו? הוא אומר לו, התנא, אומר לו הרב הקדוש ככה, אומר לו, אלה שיזכו, הנה הוא כותב פה, דקבילו עת קיימה קדישה, שקיבלו על עצמם ברית קודש. הוא אומר, בואו רואה שלא יישארו מפני העולם רק אלו שנימולים. רק אלו שנימולים, אדם שעשה ברית מילה, הוא זכאי להישאר שיבוא משיח צדקנו. אבל אומר הזוהר הקדוש, שלא מסתכל רק בברית המילה, ברוך השם, זה נס שרוב עם ישראל עושים ברית מילה. נכון? רובם ככולם של עם ישראל עושים ברית מילה, גם האנשים הכי רחוקים. ברית מילה כולם עושים ברוך השם. אז הוא אומר, זה החלק הראשון. והחלק השני הוא אומר, וקיבלו את ברית קודש ונכנסו בברית קודש בשני חלקים, במילה ובריאה. והוא שמר את ברית קודש ולא הכניסו במקום שאינו ראוי, דהיינו שלא דימו ופגמו באיסורי עריות. אומר הרב, ששמירת הברית קודש שלא נגמר בברית מילה שעושים בגיל 8 ימים, אלא אדם צריך כל החיים שלו להילחם כדי לשמור את עצמו בקדושה ובטהרה ולא לטמות את הברית קודש שלו. ואומר פה הפירוש, כי על ידי זה נמשכת עורנתו, שאדם חוטא והוא מכניס את הברית קודש שלו במקום שאסור, או שהוא פוגם איתו בדברים אסורים, הרי הוא כאילו לא נימול. ואל יעלה על הדעת שאם חטאנו תקנה, אלא תשובה, ודאי מתארת אותו. לכן, מה שאני בא להגיד, שדווקא עכשיו שכביכול נגמר השובבים, צריך לדעת, אמרו רבותינו הקדושים, עיקר העבודה על שמירת העיניים, על תיקון הברית, ואנשים זה הצניעות, זה לא נגמר בשובבים. שובבים זה תיקונים למה שהיה, זה עבודה 120 שנה. זה נמשך כל הזמן. כל הזמן זה נמשך הדבר הזה. אומר לך, זו הקדוש, אתה מובטח שאתה תראה את הגאולה. אתה תנצל מכל חבלי משיח, רק מה תזכה? מה תזכה? תזכה לשמור את העיניים. היום קראתי בספר בית קדשתא, אומר שהאדם שומר את העיניים, משפיע על העיניים מהשכינה הקדושה. אומר, השכינה הקדושה שורה על העיניים שלו. ועליו נאמר, מלך ביופיו תחזינה עינינו. רבותיי, אתם יודעים מה זה לראות מלך המשיח? איזה זכות, כמה זכויות צריך לראות מלך המשיח? זה לא דבר פשוט. לזכות לראות כזה צדיק עצום כמו משה רבנו בעצמו, לא בחינה על משה רבנו, משה רבנו בעצמו, שכתוב משה זה ראשי תיבות, מה שהיה הוא שיהיה, שהגואל הראשון הוא יהיה הגואל האחרון. לראות כזה מלך המשיח, שאנחנו בדור שלנו נמצאים לפני הגאולה ואנחנו נזכה בקרוב לראות אותו, תגידו אמן. אדם צריך, לכן צריך חייב לתאר, באדם חייב לתאר את העיניים שלו, להילחם על קדושת העיניים. היום ולהיום בשיעור אנחנו נסביר איך נלחמים, איך נלחמים F-16? איך נלחמים? או, אשריך. רק על ידי תפילה, רבותיי. רק על ידי תפילה. כתוב בכל הספרים הקדושים, רבי אהרן אתה כותב, הוא אומר שאדם, ברגע שאדם שומר את עיניו, באותו רגע יש עת רצון. אדם הלך ברחוב, היה לו ניסיון. שמרת את העיניים, הורדת את הראש. באותו רגוע בקשה שאתה מבקש בחיים, אתה תקבל. אומר רבי אהרן אתה, זה עת רצון הכי גדול בשמיים. יותר מברית מילה, יותר מנעילה בכיפור. למה? כי אתה עומד בניסיון בעצמך. אני חשבתי על דבר מאוד יפה. אמרתי למישהו, הרבי אהרן רטה כותב
שאתה בעצם שומר את העיניים ואתה מבקש באותו רגע בקשה, זה מתקבל, נכון? אז הוא אמר, איזה ברור לך צדיק בשיעור שלי, אמר לי, מה אני אתפלל? אמר לו, תתפלל שהשם יזכה אותך על פעם לשמור את העיניים. זה ההתרצון, זה ההתרצון, ריבונו של עולם, שגם פעם הבאה אני אשמור את העיניים. ואם אתם לשמור את העיניים, רבותיי, הכל פתוח בפניו. כל הבן ישראל כותב, אין מה לעשות. אומר הבן ישראל, כל האנשים שיש להם בעיות בפרנסה ובכלכלה. רוב ככל האנשים, חוץ מאנשים בודדים. אם ישמרו את העיניים שלהם והתחזקו בזה, יפתח להם כל השערים. כל השערים. אמרתי לכם את זה כאן, כתוב העין. המילה העין. קח את המילה העין, כן, במילוי. אחרי העין, מה בא? כבודו, מה בא אחרי העין? אחרי העין בא פה, נכון? שם עין פה. אחרי יוד, מה בא? כף, נכון? אחרי נון, מה בא? סמך, מה יצא כסף? אומר רבי ישראל, כל שמירת העיניים שיהודי שומר, מקבל כסף. מקבל פרנסה. אותו דבר אנשים. כל אישה שהולכת בצניעות, אז כל פעולה שהולכת בצניעות, כל סנטימטר שהולכת בצניעות, היא גורמת שגברים לא יקשנו. גם היא זוכה לשפע של עשירות. גם היא זוכה לפרנסה. אחד, טוב, בואו זוג קש לזהב, התורה, מצוות. ומה עושים טובים, נכון? אשריך, אשריך. לכן רבותיי, זה מעלה עצומה הדבר הזה. זה אדם צריך כל הזמן שיהיה לו עזות דקדושה. מה זה עזות דקדושה? אמר לי אחד בשבת. אמר לי, הרב, מה, באדם נופל, כל הזמן נופל. אמרתי, אתה צריך כל הזמן לעשות תשובה. נפלת? ריבונו של עולם, אני מבקש ממך סליחה. אבל אומר לי הרב, אתה אומר, הכתב ואשוב. אומרת הגמרא, אירוע עבירה, אין לאדם ניצול מזה כל יום. כמעט כל אדם יש בן אדם ניסיונות ונפילות בשמירת העיניים, במחשבה. על ידי, מה זה אומר הכתב ואשוב? אומרים הפרשי, רבותיי, הרבה טועים בזה. אז מה, באדם עכשיו עשה עבירה. בוא נגיד עכשיו שמישהו, הבן שלו מצער אותו, אבא, אני מבקש ממך סליחה, טעיתי. טוב, אבא שלו מחר לו, למחרת עושה אותו טעות. לא מבקש סליחה? מה? אם תבקש סליחה, עוד יותר חזקה. סליחה, אבא, אני מוציא עד פעם, שצריך לבקש כל פעם. אז מה זה אומר כתב ואשוב, כתב ואשוב, אין מספיקים על התשובה? זה הכוונה שהאדם, אומרים רבותינו שהאדם, הוא בעבירה, הוא לפני העבירה, הוא אומר, גם שהוא עושה תשובה. בתשובה עצמה שהוא רוצה תשובה, הוא אומר, אני לא הולך לחזור בתשובה, אני לא באמת רוצה, אני עושה את זה בשביל הקטע, כמו שאומרים. אני עושה את זה בשביל הקומבינה של התשובה. אבל אני הולך לחזור. אבל אנחנו מדברים על אנשים נורמלי, לא על אנשים משוגעים. מדברים על אנשים נורמלי שהוא לא רוצה לעשות את העבירה, הוא לא רוצה את העבירה, מה זה? היצר מתגבר עליו. היצר, כל אדם צריך לדעת, רבותיי, שהוא טוב. כל אדם מוכן, אומר הרב עדנס, כותב בספר שלו. אומר, היצר הרע זה גוף זר שנכנס לך לתוך הנשמה. תחשבו איזה אויב זה היצר הרע, איזה אויב. זה לא מחבל שבא מבחוץ. זה מחבל שנמצא בתוך הגוף של הבן אדם. אתה קולט מה זה? היצר הרע זה אויב, כבר כבודו. היצר הרע זה אויב שנמצא בתוך הגוף של האדם. כלומר, הוא חודר, זה לא המחבלים שחדרו לשטח ישראל, חדר לתוך הגוף של האדם, לתוך הנשמה של האדם חדר היצר רע. אבל האדם צריך לא להתבלבל. אומר הרב עדס קודש מיסוד העצום בשם המקובלים. הוא אומר, כל הבעיה שהאדם חושב שהיצר רע זה הוא. הוא חושב, אני רוצה את הרע. זה שקר הכי גדול שיש בעולם. אין יהודי בעולם שלא רוצה להיות כרצון השם בפנימיות לבבו. אין דבר כזה, זה כתוב בכל הספרים הקדושים, זה האמת לאמיתה. כל יהודי בעולם, אפילו שהוא באמצע עבירה, הוא רוצה להיות רק כרצון השם. ואם תשאל אותו מה הוא רוצה, אני אגיד לך, אני רוצה מה שהשם רוצה. אני רוצה להיות קדוש וטהור. אני רוצה לשמור את העיניים. אני רוצה לשמור את הברית. אישה רוצה להיות צנועה. בחלל שבת, רוצה לשמור שבת. אין דבר כזה שהוא לא רוצה. אלא מה? היצר הרע. כל הרע זה מצד היצר הרע. היצר הרע צריך להבין. הוא בתוך האדם והוא פועל מתוך האדם, והאדם חושב שזה הוא. זה הטעות של הבן אדם. פה ההסבר שהאדם בלילה, נגיד עכשיו אדם פושע, טוב? רשע, מתועב, בא בבוקר אחרי הרבה עבירות, רצח, נאף, גנב, גזל, לא משנה מה עשה בלילה, שדד בנקים, בא, טוב, הגיע עלות השחר, והוא רוצה לחזור בתשובה. נכנס לו ג'וק, חזרה בתשובה. הוא בא לבית כנסת, רבותיי, יש לו נוסח, לא יודע, אולי תלמדו אותי, אולי יש פה מישהו שיודע שיש אולי משהו חדש, כשהוא פותח את הסידור, כתוב נוסח לרשעים, יש לו זר אחד, נכון? מה הוא אומר? אלוקי נשמה שנתת בי טהורה, נכון? ככה הוא אומר בהתחלה לתפילה. ריבונו של עולם, מה? תגיד, אתה שקרן אתה? מה נשמה שנתת בי טהורה? עכשיו חזרת בי שתית על בנק.
ההוא שרצחת אותו עדיין מדמם בכביש. מה נשמה שאתה לבית תורה? אלא הנשמה היא דמית תורה. אף פעם אין שום עבירה בעולם שיכולה לטמות הנשמה. לכן האריז"ל אומר שיהודי רק רוצה לעשות עבירה, הנשמה בורחת ממנו. בורחת. משאירה אותך עם העבירה בלי, בלעדיה. כך אומר בנו אריז"ל, שאתה עושת עבירה, אתה רק עם נפש. אתה בלי נשמה, כי הנשמה תמיד תאורה. לכן רבנו אריז"ל אומר שעניין גדול לעשות מקווה. למה? כי המקווה מחזיר את הנשמה. תשובה גם מחזיר את הנשמה. יש הרבה סגולות שמחזירים את הנשמה למקומה. למה אדם כעוס, עצבני? למה? הנשמה לא במקומה, אין נשמה. מה אתה עושה? כמו בהמה. כמו כלב, כל הזמן נובח. אין לו נשמה, ברח, הנשמה ברחה. חזר הנשמה, פתאום הוא מרגיש טוב עם עצמו. כתוב הבן ישראל אומר, שאדם אומר, ברכו את השם המבורך בבוקר, חוזרת אליו הנשמה למקומה. לכן גם אדם שהתפלל יחיד ולא אמר ברכו, חייב להגיד את הברייתא של רבי עקיבא. אמר רבי עקיבא, חיי אחד עומד ברקיע, ושמע ישראל, וחקוק עם מצרי ישראל, ועומד באמצע הרקיע, ואומר, ברכו את אדוני המבורך, וכל גדודי מעל העונים ואומרים, ברוך אדוני המבורך, לא בעיה, זה ברייתא. גם אדם שלא התפלל באותו יום במניין, לא יצא לו, לא יודע, היה אנוס, חייב להגיד את זה, למה שהנשמה תחזור למקומה. לכן זה רבותיי, זה צריך לדעת, רק תפילה. רק התפילה יכולה להושיע את הבן אדם מצרות הנפש. הצרת הנפש הכי גדולה בעולם זה היצר רע. זה נקרא צרות הנפש. זה גוג ומגוג. רבנו אריז"ל כותב, עיקר גוג ומגוג זה ברוחניות. זה עיקר גוג ומגוג. מידת הכעס היא מתגברת על הבן אדם. תאוות האכילה, כמה אנשים סובלים מתאוות האכילה? מחפשים דיאטני ועוברים מי דיאטני יעשה לדיאטני. אולי זה יעזור. ויש כאלה שמתייאשים, זהו, הוא אומר, עזוב, מקסימום שיביאו מנוף להוציא אותו מהבית בסוף. תן לאכול. למה? אדם לא מבין את הנקודה של התפילה. אדם, כתוב בספרים הקדושים, ייקח לעצמו נקודה אחת ויתפלל עליה כל יום, יראה איך הוא משתנה ומקבל כוחות לעזוב את היצר רע. לדוגמה, אדם יש תאוות שינה, כל בוקר קם ב-10 בבוקר, חבר שלו קם בנץ, והוא ב-10 בבוקר רק מתהפך לצד השמאלי. יעשה כל יום תפילה. יקדיש 10 דקות, רבע שעה, ריבונו של עולם, קח ממני את תאוות השינה, תבטל ממני את התאווה הרעה הזאת, תעזור, ייתן לי כוחו לקום מוקדם, יראה עין בעין אחד עצר, ככה כתוב בכל הספרים הקדושים. היה מערי מבלזה על אבא שלו. הוא אמר, ידוע, שאין שום כוח להתגבר על היצר רע אלא בפה, אין כוחם של ישראל אלא בפה. לכן אנשים סתם סובלים בעולם, רבותיי. סתם סובלים בעולם. אותו דבר שמירת הברית והעיניים. אמר החלבן על אבא שלו, יצא ספר החלבן. הוא אמר שאליהו הנביא גילה לו, ככה הוא אמר. שמי שלא יעשה בדור האחרון, כל יום חצי שעה מינימום תפילה על שמירת העיניים, הטהרה, אם זה אנשים יעשו על הצניעות, לא ינצל אף פעם מפגמי העיניים. לא ינצל מפגמי ברית. ככה הוא כותב בשם אליהו הנביא, שאליהו הנביא גילה לו. לכן רק תפילה. כל הצדיקים החפץ חיים, הקדוש רבותיי, בגיל 90, הבן שלו עמד מאחורי החדר. על מה הוא שומע אותו צועק להשם? ריבונו של עולם, תן לי כוח לשמור את העיניי בקדושה ובטהרה. אתה בגיל 90, החפץ חיים. מסעתי שיעור ל-100 בחורי ישיבות לפני כמה שבועות. אמרתי להם, תדעו לך, עם החפץ חיים בגיל 90, גם מי שבחור ישיבה, כל יום צריך להתפלל על זה. אתה רוצה לראות איך יש תפילה של הגאון מווילנה. לפני יציאה לרחוב. תפילה של הגאון מווילנה, חיבר לפני שאדם יוצא לרחוב. הוא אומר, הגאון מווילנה, ריבונו של העולם, הנני הולך למקום מוות. אומר הגאון מווילנה, בתפילה. מקום מוות! זה גדול המחטיא יותר מהארגו. אדם הולך בחוץ, פוגם בעיניים שלו, שורף את הנשמה שלו. מסכן, זה רחמים על הבאדם, לכן באדם, קודם כל תרחם על עצמך. איך, יש תפילה שרבי נתן על אבא שלו, בליקודי תפילות. הוא אומר, והצילני ממני בעצמי. תשמע, איזה לשון הוא כותב, אני יודע, תפילה, קראת כמה פעמים בשבילי, ברוב שזה חיזק אותי. והצילני ממני בעצמי, שלא, תודה רבה כבודו, שמשמור אותו, דרך ימים ושנים. שלא יהיה אכזר על נפשי האומללה. אתה קולט איזה תפילה? בוא, תחזרו אחרי כולם ביחד, ריבונו של עולם. תגידו, ריבונו של עולם. הצילני, ממני בעצמי, שלא יהיה אכזר על נפשי האומללה. זה המילים שלו מילה בילה. תראה איזה תפילה, באדם יכול להיות אכזר על עצמו. על עצמו, בשביל האגו שלו מתגרש. אבל אתה שוחד את הילדים שלך, אתה עכשיו תהיה לבד. הוא מתאכזר על עצמו. למה? תראו לי אחד בעולם שהתגרש והוא רוצה להתגרש. אחד, תראו לי כזה בעולם. הוא לא נורמלי, זה משהו אחר. אין דבר כזה. מי רוצה להתגרש? אלא מה? אין. הוא לא יכול לסבול. אומר רבי נחמן, עדיף לך לסבול מעט מאשר לסבול הרבה. לא מחליפים את המקל של בורא עולם. הקדוש ברוך הוא מחליט להביא לך איסורים דרך האישה. תקבל את זה דרך האישה. לא תרצה דרך האישה, יבוא מישהו יותר גרוע. אי אפשר לברוח מבורא עולם. זה כמו יונה במעי הדגה. יונה גם ניסה לברוח לים.
מי שמתגרש אותו דבר, הוא מנסה לפגוח באשתו, הוא חושב אשתו זה הבעיה. הרב שטיינמן עליו השלום, פעם הביאו לו רבותיי רכב גבוה. רכב גבוה בטעות המשבק הזמין מישהו שעשיע אותו, אבל הרכב היה גבוה בגיל 100, לעלות על רכב גבוה זה לא פשוט. אז העוזר של הרב אמר לו, רבנו, אני אבקש שיבוא נהג אחר עם רכב נמוך, שלא יהיה לך קשה לעלות מהמדרכה לרכב הגבוה בגיל 100. הוא אמר לו, אם הגיע לי משמיים הצער הזה לעלות על הקושי הזה שיעלה לרכב, אתה לא תוכל להחליף את זה ממני. גם אם תביא רכב יותר נמוך, אז בדרך יהיה צער אחר. אז מה זה משנה? ואם אני לא צריך להצטער, אנשים יחסי נס, אני לא ארגיש את הצער. זה הרב שטיינמן הזה, זה יסוד, הדבר הזה, אם אדם הולך עם הדיבור הזה, כל החיים שלו יכול להשתנות. מה אתה משנה, מה אתה מנסה לשנות? לכן צריך לתפילה. יש הרבה אנשים שאומרים לי, הרב, אני יודע את האמת, אני יודע שהכל זה משמיים, ועדיף שאני אשאר עם אשתי והילדים, אתה מתגרש מאשתו, כתב תעודת ביטוח שכל הילדים שלו עזבו את דרך התורה. בדור שלנו, עם הורים גרושים, מי יישאר לך בבית? מי יישאר? מחר הוא יקנה אייפון, מחר! הפלת את הילד שלך, רק בשביל הילדים רבותיי שישארו בדרך התורה שיש להם אבא, אמא, אבא בבית! צריך רחמים. איך? למה לילדים, בדיוק. שהכל נהיה מתברו. בדיוק, מי שנכנס הדר הזה ראשי תיבות, הוא הזכיר לצדיק הזה, הדר ראשי תיבות, אין דבר רע. אין דבר רע. שאתה מאמין, שמי שנכנס הדר, שאתה מכניס ללב שאין דבר רע, מרבי מי שנכנס הדר, מרבי, מרבי, מרבי בשמחה. נחזור לישיבה קצת, זה הם, הדר ראשי תיבות, אין דבר רע. זה מה שאמרתי לכם, אתם זוכרים בפרשת בראשית? אמרתי לכם שבראשית ברא אלוקים, ברא ראשי תיבות, אין רע בעולם. ברא, אין רע בעולם. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם על דעת זה שאין רע בעולם. אני לא רוצה שיהיה רע. היום קראתי סיפור של חושב רבי אברהם מהחסידים של גור, אני חושב. אחד מהאדמו"רים, הרב הקדוש רבי אברהם משהו, אני לא זוכר את השם שלו בדיוק. אז איזה יהודי אחד בא אליו? אמר לו, כבוד הרב, יש שתי אמראות בגמרא שסותרות אחד השני. אמרה אחת אומרת, כל מה דעביד רחמנה לדב עביד. מה משמע מפה? שכל מה שקורה בעולם זה לטובה. כל מה שקורה לך בחיים זה הכל לטובה. אמרה שני, חייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה. נכון? פה מה אתה משמע? שיש רע. יש רע, אבל תברך על זה כמו על הטובה. אמר לו, מה שיש לו לא מתאים. כל הכבוד, לא, זה מה שאומר הצדיק הזה, השם ישמור אותך, אשריך. אמר לו אותו אדמור, אמר לו, מה שכתוב, כל מה שדעביד החמה הייתה מעביד, זה נאמר לבן אדם טוב. אמר לו, מה זה בן אדם טוב? בן אדם טוב זה שמאמין שכל מה שהשם עושה זה לטובתו. הוא טוב, כי הוא מאמין שהשם טוב, אז הוא בן אדם טוב. אבל מי שלא מאמין שאתה, הקדוש ברוך הוא מתנהג עם אדם איך שהוא. האמת היא שהכל לטובה. אתה חושב שיש רע? אז גם אם אתה חושב שיש רע, תברך על הרע. כשהיה גאון בעל האדרת, בעל התאומים, ספר התאומים, הגאון האדרת, שהשבוע שעבר היה הילולה שלו. אז הבן שלו נפטר לו עלינו, כמה שעות הוא יחר להלוויה, כמה שעות. כשהוא הגיע, פתאום הוא נכנס לבמה של ההספדים שלא נדע לו עלינו, שאף אחד לא יצטרך להיות שם יותר לעולם, תגידו אמן. נכנס לבמה שם של ההספדים, והוא, וואה, זה כולו, נכנס עם חיוך. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, דיין האמת! מה זה, וכולו, איך אומרים? כאילו מברך שהחיינו שקיבל ירושה. כאילו מברך שהחיינו שקנה בית, לא, קנה איזה משהו, לא יודע, זכה בלוטו. אמרו לו, הרב, מה, איך הרב? מה קרה לך, הרב? גם איחרת כמה שעות? אמרו לו, שתי שאלות שאלו אותך, הרב. א', למה איחרת להלוויה כמה שעות? וב', מה פשר הוא לשמחה? מה זה עושה? אמר להם, האדרת, יש הלכה בשולחן ערוך, לא? חייב אדם לברך על הרע. כשיש שם ברכה טובה, אמר חייב לקיים כל הלכה בשורה ארוכה. אומר אני, אומר עצמו, שלא נדע, אומר עצמו, לא יצא, שהוא יצא להלוויה, הוא לא הרגיש שהוא מוכן לקיים את ההלכה הזאת. הוא לא מצליח לברך על הרע כשיש ברכה טובה, הוא לא מצליח לשמוח. אז הוא חזר לבית, עבד על עצמו שהכל היא טובה ולהיות שמח, עד שהוא הרגיש שהוא יכול להיות שמח, הוא בא להגיד את הברכה. תבין, כלומר, אומר הדרת זה לא עכשיו דרגות, זה הלכה. הלכה. כל מה שהשם עושה, טובה עושה. לכן אמרתי בשיעור, הרבה אנשים התרסקו מזה, אמרו לי אחרי זה שראו את זה בשידור. כמה צריך לדעת, רבותיי, כל עיקר הביזיונות, איזה מתנה זה ביזיונות, אומר רבנו האר"י על הקדוש התלמידים שלו.
שאל אותה, אמר להם, מה אתם רוצים? איסורים? אמרו לו, לא. מה אתם רוצים? למות? אמרו לו, לא. מה אתם רוצים? אז מה, במה התקבלו לכם העבורות? בביזיונות. והעיקר, ותדעו לכם, ביזיונות מהאישה זה ביזיונות כאלה מתוקים. זה לא עכשיו בעיה שביזרת עכשיו בבית כנסת, זה בבית. האישה זרקה לך מילה, האישה לא מכבדת אותך. אתה יכול לקבל כאלה אורות רוחניים שאתה שומע לאשתך ושומע שותק, ומכבד אותה ומבין שזה משמיים, השכינה מדברת בקרונה. כבוד האישה זה כבוד השכינה. זה מה שאמרתי השבת, מסעתי שאול לאנשים מסורתיים. אמרתי להם אלה החברי כנסת, השרים, השם יעשה אותם משוואים, לא השמים, אלה של צועקים כל היום, הדרת נשים, הדרת נשים. אמרתי להם, אני אספר לכם שתי סיפורים שאני ראיתי צדיקים, שאני שימשתי אותם בעצמי. אלה יודעים מה זה כבוד האישה רבותיי, כמה העולם הזה, כמה הם מבלבלים, אה? הרי מה יש סטיגמה עלינו הדתיים? שאצלנו בתורה אין כבוד האישה, זורקים את הנשים באוטובוסים בסוף. באולם שמים אותם מחוץ למחיצה, ככה חושבים? אנחנו צריכים להגיע את שואלה בשלום. כן. שלי ושלכם שלה. אז שלושת ההורים אמרה לך. כן. אתה רגול, מנה, נכון, כל מה שהשם עושה. למה? למה רצו אחלה. נכון, נכון, זה מה שאומר כבודו, מה זה שרבי עקיבא. וגם בן ישראי אומר, מה שהוא אומר שעבר בבן יום ידע, על מה שכבודו אומר, הוא אומר הבן ישראי, רבי עקיבא אמר הכל לטובה, הוא אומר מכאן הבן ישראי, שאדם שאפילו לא מרגיש בלב שלו שהכל לטובה, אם הוא רק אומר בפה, הכל מתהפך לטובה. כך אומר הבן ישראי. רק מזכיר בפה, הכל לטובה. אפילו שהוא לא ראה את זה בלב. אז בכל אופן אמרתי להם בית כנסת, אמרתי להם רבותיי, אני אספר לכם שתי סיפורים, אלה הדרת נשים. אלה הדרת נשים, זה שצועק בכנסת הדרת נשים, הוא עושה את אשתו שטיח! אני מוכן לחתום על זה, שטיח הוא עושה אותה! אני זכיתי שמה, הייתי תלמיד של מורנו ורבנו הרב רובן שהרבני, זכותו היה לנו אמן. הרב רובן שהרבני, היה מראשי ישיבת יקירי ירושלים, קודש קודשים, העידו עליו שהוא היום היה מהצדיקים הנסתרים שבדור. היה גיסו של הרב בציון אבא שאול. אני הייתי תלמיד שלו בשנה האחרונה שלו. והוא, בגלל שהוא היה לכיסא גלגלים, כל שנה היה מישהו שהיה אחראי שהוא היה מגיע לישיבה לשמש אותו, להסיע אותו עם הכיסא גלגלים. זה הצדיק הזה רבותיי, אין לי זמן אחרי לספר עליו, בעזרת השמונה בהילולה שלו, בחודש אייר, נספר עליו, נעשה עליו שיעור שלם. היה בעל רוח הקודש בוודאות. בוודאות. היינו יושבים בשיעור, כל מי שהיה אצלו תמיד שלא יודע את זה. רוח הקודש יודע הכל, הכל. היה פעם אחת שהבן של הראש ישיבה נפטר, והוא בא לשיעור, הוא אמר שבמוצאי שבת הוא התקשר לראש ישיבה לבקש שיעשו התרת קללות לבן שלו. הוא אומר לה, מה היה בחור שציערו אותו מטעם ההנהלה של הישיבה, העיפו אותו מהישיבה, והוא גילל את הבן שלו מרוב צער, והקללה הזאת פעלה שרצו לסלק את הבן שלו מהעולם. תראה איזה רוח הקודש היה לו, איך הוא ראה הכל, את הקללה ואת הגזרה, ועשו התרת קללות, הוא אמר, אבל עדיין זה לא עזר, ככה רצו משמיים, אחרי שעה שהוא אמר את זה, באו והודו שהבן שלו נפטר. בכל אופן, היה יודע הכל, מה שאני אומר לכם זה כלום. היה עוד דברים שהיה אומר, עבירות מכבוד הציבור, אני לא אגיד עוד סיפורים, אבל היה יודע הכל. למה הוא זכה לקלל דרגות? אני, תדעו לכם, היה לו 5 מחלות, רבותיי, 5 מחלות היו לו. היה לו תרשת לא עלינו, הוא היה משאר אותו חצי בן אדם. תרשת לא עלינו, היה לו מחלה בגרון, לא עלינו, הוא היה מדבר הכל צרוד, מי שהיה שומע אותו, היה לו מחלה, את המחלה הידועה, לא עלינו, שלא נדע, מחלה קשה, הוא סבל ממנה. והיה לו עוד מחלה בגב, ועוד איזה מחלה, לא זוכר את שמה, שלא נדע מצרות, 5 מחלות. היה בעל איסורים עצום ונורא, זה לספר לכם מקור ראשון. הרב שרבני, הרב רובן שרבני עליו בשלום. משם, מכל מי שלמד ביקירי ירושלים, בשנים הקודמות, יודע מי זה. וגם מי שגר בית וגן יודע מי זה, הוא היה מפורסם בית וגן. עכשיו, הוא רבותיי היה יכול לאכול רק דגים. רק דגים, בגלל כל המחלות שלו, כן, זה מה שהיה לו אישור מצד הרופא. רק דגים, כל מאכל אחר היה לו סכנה. תחשוב מה זה לאכול כל יום דגים, אה? כל יום אכול צהר הבא, אני נחנק כבר, נחנק, לא יכול לראות דגים. יש כאלה אנשים מתאמים מפלאפל, אה? רק הוא נכנס לעבוד מפלאפל, מקיע לפלאפל. כל יום, כל יום. אני רבותיי כמה פעמים זכיתי להכניס אותו לבית עם הכיסא גלגלים. היה מגיע בצהריים 20 דקות, רבותיי, עיניי ראו ולא זר. 20 דקות הוא לא מפסיק להחמיא לאשתו עד שהוא אוכל. איך שהוא נכנס, וואי,
ואשתו המבוגר כבר בגיל 70, 80, לא תגיד עכשיו התחתן איתה עכשיו קלה, אדריה. איזה ריח, וואו, איזה ריח, מהמדרגות אני מריח את הריח של הדלגים. רבותיי, אבל מה דובר? לא הולך לעשות שבא הכל סלמון ככה טוב. כל יום הוא אוכל דג. 20 דקות. היינו יושבים איתו בשולחן שבת, היה שם את אשתו בראש לידו. אומר, אצלי אשתי יושבת לידי בראש, לא כמו כולם שם את אשתו בסוף השולחן, זורק אותה, אה, בשבת. זה הדרת נשים, רבותיי, אותו שר בכנסת שצורק הדרת נשים, שהרי לא הולך ומחמד אשתו בבית. הם רוצחים את הנשים. הכבוד שהתורה, של הצדיקים, שאנחנו רואים בעיניים שלהם איזה כבוד הם מוחשים לאישה, הם היו יודעים איזה נשות ישראל, היו רודפים לחזור בתשובה להתחתן עם אברכים. רוצחים את הנשים שלהם, כן? מסכנים, שחזרו בתשובה. למה? אין להם דם, מסכנים, הלוואי שחזרו בתשובה. הנשים שלהם מסכנות, לא הם. לכן אני רק אומר, רבותיי, איך העולם הזה מסלף את האמת. על מה הם אומרים הדרת נשים? שאנחנו לא נותנים לאישה להיות שרה, להיות חברת כנסת, לא להיות בצבא. נשים לא בני מלחמה, אי אפשר להפוך את היוצרות. הקדוש ברוך הוא הביא לאישה תפקיד להכין אורס טעים לבעלה. זה התפקיד. זה לא התפקיד של להיות משכילה ולהיות עורך דין. זה לא התפקיד של האישה. אבל הם רוצים להפוך את היוצרות. היה עוד צדיק אחד, רב מפורסם, אני לא אזכיר את שמו, מי שחי לא מזכיר את שמו בשיעורים, במקרים מסוימים, בגלל שזה תלוי בדברים שהסיפור הזה יכול לפגוע באשתו. אבל הוא רב מפורסם צדיק מאוד, כולם מכירים אותו. הייתי אצלו בקבלת קהל, היו בחוץ 100 איש רבותיי, 100 איש. זה היה קבלת קהל, יש לו פעם בשבוע ביום רביעי, עכשיו אנשים באים, באים מחוץ לעיר, מאילת יכולים לבוא, מצפת, מהצפון, מהדרום, באים. זה לא עכשיו בקבלת קהל שבאו עכשיו כמה אנשים אחרי התפילה. אני הייתי באותו זמן בחדר, אני צריך להתייעץ איתו על איזה דבר לפני 5 שנים. רבותיי, אשתו מתקשרת לבן שלו, הבן שלו הוא משמש אותו, ואני שומע על רמקול, אומרת לו, הכנתי לך ארוחת צהריים, העיקר אתה בקבלת קהל, לא אכפת לך מהאוכל שהכנתי. רבותיי, אני ראיתי בעיניים שלי, תפס את התיק, את החליפה, סגר את הקבלת קהל. סגר את הקבלת קהל. למה? אמרו לו הרב, אבל מה, באנו מאילת. הוא אמר, מי עשה לי טובות כמו אשתי? מישהו פה עשה לי טובות בחיים כמו אשתי? יש הכרת הטוב. קודם כל הכרת הטוב לאישה. אם אבא שלך מבקש ממך משהו וחבר שלך מבקש מהבית כנסת, אם אתה טיפש, אכפת לך מהכבוד שלך, תעשה לי לחבר שלך. אם אתה באדם הגיוני, תלך לאבא שלך. רבותיי, אותו אחד שצוחק הדרת נשים, אם הוא יהיה בפגישה בכנסת, אה? בקמפיין בחירות. ואשתו יתקשר אליו, תגיד לו תבוא עכשיו. הוא יגיד לה, אל תעזי להתקשר ב5 שעות הקרובות. להתקשר. אמרת בכבודו, אה? זה רבותיי, התורה הקדושה. יפה ותמה תורתם אימם הנעימם מיוחד להעמיק בסודך סוד אלוקים חיים יפה ותמה תורתם אימם הנעימם מיוחד להעמיק בסודך סוד אלוקים. זה מה שאמרתי לאנשים שחוזרים בתשובה. אמרתי להם, אם אתם חושבים שהתורה מסתכמת באסור מותר, מותר אסור, אתם בסוף תתייאשו מהתורה. חייב לקיים כל ההלכה, חייב לקיים כל הדינים, אבל התורה זה מעבר למותר אסור, ללכות שבת, ללכות, זה מעבר. התורה זה דרך חיים. דרך חיים, תורכות מוסר. יש יותר יפה בעולם מכבוד בין איש לאישה, משפחה, ילדים, נכדים, נינים. מגדלים את המשפחה בצורה טובה, יש יותר מזה בעולם רבותיי. וכל אחד בעולם שלא סוטה מדרך התורה, מדרך חכמי ישראל, הוא לא יכול להתמודד עם זה רבותיי, הוא לא יכול להתמודד, אין לו כלים, אין לו כלים. איזה מישהו הלך למגשר בשלום בית. עכשיו הוא מדבר איתו בפגישה, אמר לי, כבוד הרב, שמע מה היה? מדבר איתו בפגישה, אמר לו, שמע, נראה לי אתה חייב להתגרש בסיפור הזה. הוא אומר, לא הבנתי, באתי למגשר לשלום בית ומגרש לגירושין. הוא אומר, שמע, אני לא אגיד לך סתם, אני בעל ניסיון. הוא אומר לו, מה אתה בעל ניסיון? הוא אומר לו, אני 5 פעמים גרוש. אז הוא אמר, אתה צריך לכתוב, מגשר, ללמד איך להסתדר בגירושין. אתה מגשר לשלום בית. רבותיי, אנשים הולכים, שופכים כסף, 500 שקל, 1,000 שקל, אין שום יצא לשלום בית, רק תפילה ואמונה. אמרתי לכם, כל פעם לפני שבעלי חסד הבית, לפני שדופק, צריך להיות באינסטינג. תפילה, ריבון של עולם, תעשה שיהיה בינינו שלום. למה? הסטייפלר אומר, שלום בית זה מעל הטבע. אנשים חושבים, סוגרים חתונה, איך אומר, כמה אנשים אומרים, באים אליי,
מה זה הרע? לפני אחת אדוני לא הייתה ככה, הרבי, השתנתה. מה השתנת לה? מתי הכרת אותה? משחק, אתה מכיר את הבן אדם? אומר את המים, בדיוק. אחרי שמתרדים, איך אומרים? אז האישה מתנהגת איך שהיא באמת. היא מקבלת תפקיד כבר, לתקן את הבעל, יש לה תפקיד. אמרתי לכם, האריז"ל אומר, אנשים לא צריכים לבוא לעולם. אנשים לא מתוקנות. כך אומר האריז"ל, למה ירדה לעולם בשבילך? היא כל יום יכולה לצעוק עליך, למה הבאת אותי לעולם? בגללך היא סובלת פה. יש לה זכות כל יום, לפי האריז"ל, יש לאישה כל יום זכות לצעוק על הבעל. תראה מה עשית, לאיפה הבאת אותי? אתה יכול להיות בגן עדן? לעלול מזים השכינה? אם אדם יאמין באריז"ל, לעולם לא יצעק על אשתו. יגיד, מסכנה הזאת, היא סובל בעולם הזה בגללי. בא לעולם הזה לסבול מהעולם הזה עוד. לכן אני צריך להתפלל על זה כל יום, השם יזכה אותנו בעזרת השם. יזכה רבותיי בעזרת השם, יזכה לקבל פני משיח, יזכה ברחמים. כל הזמן, חתן סופר אומר שכל הזמן שיש מלחמה, אסור להפסיק לבקש גאולה. ככה אמר רבי דוד אבוחצירא, אומר את זה לכל אחד שבא אליו עכשיו. הוא מזכיר אותה, חתן סופר, אומר, חייב לבקש מהשם גאולה, וביקשו את השם אלוקיהם ואת דוד מלכם. אנחנו כל הזמן צריכים לבקש גאולה, שהשם ייגע אותנו ברחמים. אנחנו מחר עושים ש"ס למען גדולי ישראל, אבל כשאנחנו שמים את הפתק, אנחנו צריכים להוריד מעוף ולהגיד, ריבונו של עולם, אנחנו בגלות, שמים את הפתק. אנחנו רוצים משיח, זה מה שאנחנו רוצים, לא רוצים שום מנהיג. שום מנהיג לא רוצים, רוצים רק משיח, תזכרו, עם רחמי ישראל, צדיקי האמת בעזרת השם. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. עזרו למוסאיו אחריו. אמן, אמן, בעזרת השם. פה את הכל פה, ספסלים חדשים, הכל חדש. אמן, אמן צריך לעשות פה, באמת. לא רק זה, לעזור להם, לסבר ג'ובים. מה כסות? הוא היה רב רוצה. הוא לקח. טוב.